איך אנחנו תמיד נופלים במניפולציה הזאת. איך מניפולציית נשיקה סתירה, בעצם המטרה שלה לתת לכם מחמאה ולגרור איתה עוד ביקורת. המטרה של הביקורת היא לגרום לכם להרגיש שאתם לא מספיק טובים ושעליכם להשלים שלב. לשאוף לשלמות המחמאה. לדוגמה, קניתי ג'ינס חדש, והחברים אומרים לי, תשמע, הג'ינס הזה יושב עליך פגז, אבל אתה מלא מדי ורואים את זה באזור של המותניים. עכשיו לכאורה נתנו לי מחמאה, אבל לצידה תיקון וביקורת. עכשיו, הביקורת הזאת, למה היא גורמת? היא גורמת לנו להרגיש שאנחנו לא מספיק טובים, ואנחנו צריכים לתקן. היא גוררת איתה את ההרגשה של הצורך לתקן. ולכן אנחנו נשאף לתקן תמיד, כדי לקבל מהחברה את האישור או את המחמאה ללא הביקורת. זה יכול להיות לגבי אוכל, זה יכול להיות לגבי בגדים, זה יכול להיות לגבי נראות, זה יכול להיות לגבי התנהגות. התנהגת לא נימוסי מדי, כן נימוסי מדי, התנהגת נכון, לא נכון. ביקורת היא ביקורת, זה לא משנה אם היא בונה, חיובית, שלילית. הביקורת היא ביקורת. כל אחד יכול לקבל את זה בצורה שהוא מבין לנכון. אני רק בא לפה להציג את העובדה שביקורת היא ביקורת. ולכן מניפולציית נשיקה סתירה באה לפתח אצלכם בעצם מחמאה וציפייה. הביקורת באה לייצר ציפייה להשלים את המחמאה עד הסוף. זאת אומרת, בפעם הבאה שכבר אני ארצה לקנות ג'ינס, אני אחשוב על מה שהחברים יגידו לי, ולפני שאני אקנה את הג'ינס אני אחשוב על איך הוא מתאים לי בממדים עם הגוף או לא. עכשיו אתם יכולים להגיד מצד אחד זה נכון, מצד שני זה לא נכון. אבל זה כבר אני משאיר לשיפוטכם, אם הביקורת נכונה או לא נכונה, או אם אנחנו צריכים לקחת את זה בפן האישי, או לא להתייחס, ופשוט לעשות מה שאנחנו מרגישים לנכון. אני מודה לכם שהייתם איתי, שמי ניר לוי, מומחה להבעות פנים ושפת גוף. אתם יכולים לעקוב אחריי במדיות החברתיות השונות, בטיק טוק, באינסטגרם, ביוטיוב, בפייסבוק. תעקבו אחריי לעוד סרטונים איכותיים ולתכנים. תודה רבה שהייתם איתי, ושיהיה לכם יום מקסים.